ברוכים הבאים לוועידה השנתית הרביעית לעסקים עם סין. התכנסנו כאן היום לדבר על כל הנושאים החשובים לעשיית עסקים עם סין, על השקעות, על מיזוגים ורכישות, על תמיכת הממשלה בעבודה עם סין. בוועידה היום תשמעו את הדוברים המומחים ביותר בנושא העסקים עם סין. יש לנו שורה ארוכה של מרצים מכובדים. אני מקווה שתיקחו איתכם כלים פרקטיים וחדשים לעסקים שלכם, שיהיה יום פורה ומענה ונתראה בשנה הבאה. תודה רבה, שם טובה. נושא הסיני מעניין היום כמעט כל מי שמעורב בכלכלה וכל מי שמסתכל על הכלכלה העולמית או לעיסוק כלכלי מחוץ לישראל. אנחנו רואים כבר היום השקעות סיניות בישראל, אנחנו רואים כניסה של פעילויות של מיזוגים ורכישות, והמטרה היא לתת ל-500 אנשים שמידע הביאו לכאן את הניסיון שלנו, את מה שאנחנו עושים היום, קצת עזרות לגבי מה לא לעשות, הרבה הצעות למה לעשות, ולעזור להם לעשות עסקים בסין. אנחנו פועלים בסין כבר 10 שנים, וכל שנה אנחנו רואים את ההתגברות של ההתעניינות של חברות ישראליות בסין. ובצדק, כי זה הדבר הכי חשוב שקורה היום בעולם העסקי. כנסים כאלה זה הזדמנות לחברות הישראליות ללמוד איך לפעול בסין ולהצליח שם. הוועידה לעסקים עם סין מאפשרת הזדמנות נהדרת לחברות ישראליות, גם כן להכיר אחד השני, להכיר אנשים שעושים עבודה בסין ולהכיר כאלה שיש להם את הידע לעשות עבודה בסין. מעבר לזה אנחנו מדברים פה על השקעות, שזה באמת פעם ייחודית במינה שבה אנחנו מתעסקים בזה, ואנחנו מקווים מאוד שחברות ישראליות יכולות ליהנות ולהבין פה מה האפשרויות מבחינת מימון שקיימות עבורם בסין. אנחנו רוצים הרבה מאוד ועידות, בעיקר אנחנו רוצים הרבה מאוד עסקים בין ישראל לסין. אנחנו מברכים על כך, ואנחנו גם מברכים על כך שאתם מוציאים את זה לפועל. שאו ברכה.